היית ב-67? איפה היית ב-47? איפה היית ב-48? היית ב-48! הייתי מגויס, והמחנה שלנו היה בכפר גליקסון, באוהלים, ומשם יצאנו להבטחת הערכים לחיפה, ואדי ערה וואדי מיליק. אז באותו יום שמח, שבאמת כולם שמחו ורקדו, סוף סוף יש לנו מדינה. החלטנו להזניק את הזיקוקים לאוויר בשמחה. היו 10 זיקוקים. הראשון לא נדלק, השני לא נדלק, אני אחסוך לכם, גם העשירי לא נדלק. מזל שלא היינו זיקוקים. והיה שם ריכוז של כל תושבי הכפר, לפחות אני בתור ילד בן 7, ככה אני זוכר את זה. ואז כולם יצאו מהבתים ונסענו למושבה, אז קראו לזה מושבה, כי נתניה עוד לא הייתה עיר, וכולם יצאו במחולות וריקודים והיה מאוד שמח. שהכרזת מדינת ישראל. אז אני כל כך שמחתי, אמרתי, אבא, אני נוסעת לישראל. אני נפצעתי ב8 למאי 48, והייתי בבית חולים, העבירו אותי לבית חולים בילינסון, ושם שכבתי שבוע ימים בלי הכרה. זאת אומרת, שבהכרזת המדינה לא יכולתי לדעת כלום, היות ולא הייתי בהכרה. אנשים טיפסו על אוטובוסים, קיבלו במזנונים הכל מה שהיה בלי כסף, רקדו במעגלים איפה שרק יכולת. העיר הייתה כמרקחה, היה רעש ושירים וריקודים וצעקות והתלהבויות, אבל זה הכל היה ככה כמו סערה גדולה. ונסענו לנתניה, לכיכר העצמאות שהייתה אז, הכיכר הגדולה קרוב לשפת הים. שם היה הנוער רקד ושמח. אז אמא של צבי אמרה שאנחנו נתפור דגלים לכבוד הכרזת המדינה. אז היות ואני לפני זה למדתי לתפור גם, אז תפרנו דגלים לכל תושבי נירה. לי יש עוד את הדגל האוריגינלי. אחרי שעברתי קורס בשיטה שאז הייתה נהוגה בהגנה, לתחנה שהייתה מבוקבת באבן יהודה, ושם בעצם הייתי בזמן הכרזת המדינה. שמעתי על הכרזת המדינה ברדיו. כולם באו שמחים ואמרו, היום אין כיבוי אורות, אנחנו הולכים עם כל הילדים, עם המבוגרים לחגוג. היו ריקודים, מעגלים של רוקדים, ובעיקר הורה, זה מה שידעו אז לעשות, זה הריקוד העיקרי אז, זה הרבה שמחה. אבא שלי אמר, יש הכרזת מדינה, יש לנו מדינת ישראל. איזה יופי, בא המשיח, כולנו נעלה לישראל.